מתי שזה לא ייפול? אלי, אתה מוכן? מריל, מריל, יש מצב שזה לא... הנה! אני מצלם! כן, הנה, אתה לא רואה? יו! בום! צילמתי. אז רגע, איפה הספאון ששמתי את זה עליו? משם השמיים? איזה מגניב! בואו נעשה את זה עוד פעם. איפה הייתי ואיפה אני? אה, יש לי בן אדם! היי!